שלום. קוף יוד בית. למטה. הנועם. הנועם האלוקי של החיים. המתרומם בעליונותו המתפשט בהדר פשטותו וטבעיותו על כנסת ישראל בכללה באור האידאה האלוקית הנטועה בה הוא עושה את החיים נוחים ודינים מתוקים וענוגים בתוכנם נגענו בזה לפני כן בסיווג המשונה של האלילות והיהדות למה עשו את הזיווג הזה למה לא רק יהדות? כי האלילות אומרת לאדם הכל מותרים לך הכל שורים לך האלילות נותנת לגיטימציה ואף לפעמים ערך עצמי לכל הנאות החיים. אז מצד שני ראו שביהדות יש אור אלוקי, יש קרבת השם, אז עשו כזה סינתזה. אנחנו מבינים. אבל מלבד הבעיה שזה לא אמיתי, זה שקר. זה מלא זוהמת הברבריות, הפראות. זה גם לא הולך. האלילות. שפותחת פתח בכל הנאות היא לא נותנת לאדם נועם ואושר בחיים לא לבלבל בין הנאה ואושר כמובן אנחנו לא נגד הנאות אנחנו בעד הנאות הנאות נבראו כדי שנהנה אבל הנאות הם לא מקור האושר אפילו ביוונים בשתי מילים אדוניזם חיפוש ההנאה אדמוניזם חיפוש האושר מתאחן אדם שיש לו בימינו כל הנאות החיים אבל הוא מדוכא מתאחן אדם אני אבל מאושר שמעת מה אז רגע אז מה אתה מציע היהדות היא לא פותחת פתח לכל הנאות היהדות
היא אוסרת את זה, אוסרת את זה. ההנאות הראשיות של האדם זה לאכול ולשתות ויצרד הריות. וביהדות יש בזה הרבה הרבה הגבלות. וגם ההנאות אחרות יותר מופשטות. כבוד וכן הלאה, כסף, גם זה מלא הגדולות. ואז יוצא, אומר הבחור התיכוניסט, בגלל שאנחנו דתיים, אנחנו מפסידים. תמיד הוא אומר, יש חבר שביקש ממני לשאול כי הוא התבייש, בגלל שאנחנו דתיים אנחנו מפסידים. אומר לרב, היה יכול לשאול בעצמו ולומר שזה בשביל חבר. אבל זה לא נכון. התורה והמצוות הן נותנות לאדם אושר. הרמב״ם מורה נבוכים אומר שעבודה זרה, האלילות, היא חומסת מן האדם את האושר. והתורה באה להקל עליו מהטרחים תורה. חוזר על זה כמה פעמים. איך הדבר הזה? תשובה. הנועם האלוקי שבחיים. החיים של עם ישראל שהולך על פי דבר השם הם מלאי נועם. הם מלאי נועם אלוקי. אולי לא נועם מעשי, כי זה אסור לאכילה, זה אסור לשתייה, זה אסור להתחתן. אבל הם מלאי נועם אלוקי. באה מפלגה, נועם, וחרתה על דגלה דברים שליליים. זה אסור, זה אסור, זה אסור. אסור לחלל שבת, אסור להתחתן לשימוש, אסור ל... לא זוכר. מה? יו? יו. כן, אסור להתגייר כל מי שרוצה, אסור, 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 אסור. אז זה משבית נועם החיים. זה הנועם האלוקי של החיים. הנועם האלוקי של החיים, המתרומם בליוניותו. זה נועם עליון. זה לא נועם תחתון. זה לא נועם תחתון שאדם אוכל גלידה. אבל בשביל לא נגד גלידה כמובן. אבל זה נועם תחתון. אנחנו בעד נועם תחתון ונועם עליון. אבל העיקר זה הנועם העליון. לא הנועם תחתון. לא שבתורה נועם תחתון. ארץ חידאוס אור אגב ודן הרימון ארץ אשר בו מסכימו תאכל ולך אין נועם הרבה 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 אין נועם תחתון. אבל אין נועם תחתון הוא הבסיס של הנועם העליון. המתפשט באומה. תגיד באומה. זה אולי טוב בשביל צדיקים שלומדים בישיבה, אבל הוא צריך נועם תחתון. אתה טועה. הוא מתפשט, אותו נועם אלוקי, בהדר פשטותו וטבעיותו
על כנסת ישראל בכללה. הוא מתאים לכל עם ישראל, כלל ישראל, בהדר פשטותו וטבעיותו. הוא טבעי לכנסת ישראל. זהו. הוא מתאים לטבע של עם ישראל. עם ישראל זה עם שמתענג בנועם עליון. גם היהודי הפשוט, שהוא סבל בנמל, מתפשט בהדר פשטותו. ותביא אותו כמו שהוא, פשוט, לא מצריך שיעורים עמוקים ומסובכים. אז למה צריך עכשיו אתה נותן שיעורים עמוקים ומסובכים? כי הטבעיות נפגעה, אז צריך להחזיר אותה על ידי דברים עמוקים. משל, למה הדבר דומה? תאכל בריא, תשתה בריא, תהיה בריא. הוא לא אכל בריא, הוא לא שתה בריא, הוא חולה. עכשיו בבית החולים זה מלא תרופות ומכשור וניתוחים וסיבוכים. אבל אם הוא היה מתנהג בריא, אז באופן טבעי היה בריא. לא היה זקוק לכל הדברים האלה. עכשיו הוא זקוק. הוא מתנשק. זה דיעבד בשביל הדברים הפשוטים. הדברים הפשוטים אינם נצרכים ללימודים עמוקים. דיעבד הם נצרכים ללימודים עמוקים. דברים עליונים ודאי צריכים לימודים עליונים, אבל הדברים פשוטים. דוגמה של דבר פשוט. איש צריך להתרתן עם איש, עם אישה ולא עם איש. זה פשוט. אבל כיוון שהטבעיות נפגעה, צריך להסביר איזה שעות וספרים שלמים. למה? מה אכפת לך? מה? והדר פשטותו. המילה פשוט יכולה להביא זלזול. יהודי פשוט. ודאי, יש דברים פשוטים. איך קושרים עם גומיה ככה. אבל יש דברים פשוטים שהם מלא הדר עליון. והדר פשטותו וטבעיותו. ולכן זה מלא נועם. על כנסת ישראל. בכללה. כולם. לפעמים שעושים דברים פשוטים בלי ללמוד את המידה, זה פותר את הבעיה. כמו חולה שאם הוא לא ייקח תרופות, אבל הוא פשוט חי בריא, אז לפעמים כבר... כן, אבל יש לו כבר נגיף קורונה. יש לו כבר דלקת ריאות. יחיה בריא, הוא ימות עם דלקת ריאות. אבל אם הוא מסתבך יותר מדי עם תרופות, וזה סתם יוצא מהטבעיות שלך. נכון. זה, אתה מדבר כבר על מושגי גבול. שלא להגזים שום דבר. אבל זה לא הנושא שלו פה. איך מרפאים. אנחנו רק מסבירים שיש דברים פשוטים שלא מצריכים הסברים עמוקים. אבל לפעמים, כשהדברים הפשוטים נפגעו, הם זקוקים להסברים עמוקים. מה נעשה? ההסבר העמוק יכול לפגוע בפשטות שלנו? יכול לפגוע בפשטות,
אבל אין ברירה. כי אם תגיד לבן אדם פשוט, צריך להתרדן עם איש, איש עם אישה, הוא לא מקשיב. תגיד לו צריך לשמור שבת, בפשטות, הוא לא מקשיב. אז אתה חייב להסביר דברים יותר עמוקים. לכן כל המאמר הזה, מלאך אידאות, הוא מאמר עמוק. שמה תאמר, אם קושיה, ומה היה לפני ספר אורות, שהוא אמר? היו הרבה יהודים, ירא שמיים, בלי ספר אורות. שאלה טובה. כך טען רדווז לרב קוק. ואמר, אני לא צריך כל הספר הזה. אני צריך אמונה פשוטה כמו סבתא שלי. אמר לו הרב קוק, אין ספק שהסבתא של כבודו הייתה אישה צדיקה. אבל הדור הזה, זה לא הולך. למה לדור הזה זה לא הולך? פשוט מאוד. כי כיוון שלא למדו עמוק, היו סיגים באמונה. היו דברים לא נכונים. כמו שהרבה פעמים אנחנו פוגשים דתיים והם אומרים שטויות בשם האמונה. כגון שטות, בשביל מה לי לעבוד, הרי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זו שאלה שקיבלתי אתמול. הוא אמר, למה לעשות ביטוח? הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. עניתי, לעשות ביטוח זה יראת שמיים. אבל זה כבר מחשבה עמוקה. למה לעשות ביטוח זה יראת שמיים? אבל בגלות, השיגים האלה לא הזיקו כל כך. אז יש סיגים, אז מה? אבל אם שיבת ציון ובניין הארץ ותחיית האומה, הסיגים האלה מאוד מסוכנים. אם יהודי בגלות אומר, בשביל מה לעבוד? השם יעזור לי, והוא בקושי עובד. בסדר, איך אומרים? הוא מחליק. אבל ככה אי אפשר לבנות מדינה. אם בגלות הוא אומר, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. מה יהיה לכם נגד כזה? זה לא יעזור, זה לא יעבור. זה מחליק. אבל פה זה בכל שקט. כלומר, הסיגים נעשים מאוד מאוד מסוכנים. זה לא אני ממציא. זה למדנו לפני כמה דורות. בדף נון. באורות התחייה, פסקה נון א', עמוד פז. הסיגים שבהבנת האלוקות, היראה, סיגים ביראת השם, האמונה וכל התלוי בהם, כל זמן שאין האומה צריכה לתקן את דרכי חיי המעשים בכללותה, אין ההזק שלהם ניכר. יש נזק, אבל אבל כיוון שהגיע הזמן
שהתחייה הלאומית מוכחת לבוא, וצמיחת קרן ישוע בפועל מוכחת לגלות מיד השיגים מעכבים, ואי אפשר לאומה שתתאגד ותשיג בעומק חייה את סוד גבורתה וציורי סידוריה, כי אם על פי דעות מזוכחות ומעשים היוצאים מתהרתה של דת השם אמת בבהירות היותר עליונה, זאת היא הסיבה בכל זאת. לכן אז לא היו לומדים דברים עמוקים, לא לומדים סוגיות עמוקות כמו הסבתא של הרזבז. הנזק לא היה ניכר. סליחה? הרבנים הגדולים לא היו לומדים. לא מדברים פה על הרבנים הגדולים, אנחנו מדברים על האומה, כנסת ישראל בכלל. כן, לא מדבר על הרמב״ם, בסדר, אבל מדבר על העם. העם למד רמב״ם? העם למד מורה נבוכים? העם למד ספר הכוזרי? העם למד ספר העיקרים? עמד למה? זה בוודאי שלא למד. הספרים האלה נשמרו, זאת אומרת מישהו... אני לא אמרתי שהספרים לא נשמרו, אני מדבר על כלל ישראל. בוודאי שלא למדו. זה מה שאמר הרדווז. הסבתא שלי לא למדה כל זה. בוודאי שלא למדו. אנחנו לא מאשימים אף אחד. עובדה, לא למדו. בישיבות לא למדו. בישיבות לא לומדים. לא רק שלא לומדו, גם היום לא לומדים. לא רק בישיבות החרדיות, גם בישיבות הציוניות לא לומדים. איפה אתה חי? על הירח? על הירח לומדים? כן, זה בטח. גם בישיבות הציוניות לא לומדים. לא אמרתי כולם, לא אמרתי כל אחד, אבל לא לומדים מספיק. אם כן, זה היה לגבי העומק. באור הידי האלוקי הנטוע בה לחיות לאור הידי האלוקי. כלומר, חיים אלוקיים זה ממלא נועם. למה? כי היא נטועה בה, בטבע הישראל. לכן חיים לא רעידה אלוקית, זה ממלא את החיים נועם. כמובן, גם אוכלים, גם שותים, גם מתרתנים, בוודאי, בוודאי. אבל לא שם העיקר. הוא עושה את החיים נוחים ועדינים, מתוקים וענוגים. כלל ישראל, אתם הדבקים בשם אלוקיכם. חיים כולכם היום. יש אנשים אומרים, תראה, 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 תראה. דבקות בשם זה יפה מאוד. זה בשביל יחידי יחידים. אם אתה טוען שזה בשביל כלל ישראל, זה בשביל מי ש... מתנזר מן העולם הזה. ואם אתה אומר לא מתנזר מן העולם הזה, עתיד לבוא, לא עכשיו. אתם מדביקים בשם לכולכם חיים ולא מתנזרים מן החיים, כולכם ולא יחידים, היום ולא אחר זה. חיים נוחים, עדינים, מתוקים ונוגים בתוכנם העצמי. כלומר, הלחם, לחמה של תורה, הוא טעים. אני לא חייב למרוח עליו ריבה. או כמו ילד שלא אוכל לחם עם ממרח שוקולד.
הוא אוכל ממרח שוקולד עם לחם. אני לא צריך למרוח. אני לא צריך לנגן עם מנגינה, עם כלי. בלי הכלי זה נעים. אני לא צריך שאני נשאר זמירות לדפוק על השולחן. כי אני אוהב קצב, אני גם פקניסטאפן. הזמירות עצמם הן נעימות. יש גם בתפילה שהם מקים כששרים. פום פום פום. זה התזמורת של הכפר. אני לא צריך. כן. כל העניין של הנועם האלוהי זה פשוט הנאה יותר חזקה כל השם. היא יותר עליונה. קודם הוא אמר יותר עליונה. והיא יותר טבעית. תשובה. והיא נשמתית. היא לא רק גופנית, היא נשמתית. בעיקר האדם זה לא הגוף. זה הנשמה. אנחנו לא נגד הגוף. אבל אל תתבלבל. זה לא, הגוף זה שקית. אם השקית תיקרה, כל הספרים יתפזרו על הרצפה. זו שקית טובה. אבל זה שקית. שקית יפה. סליחה, איך הנשמה לא דרך החושים? הנשמה היא לא צריכה חושים. כשאדם מת, הנשמה אין לה חושים. בעולם הזה איך הנשמה נהנה? ממה הנשמה נהנית? מניצות. מהנועם האלוקי של החיים וכו'. ממצוות, מתורה, מקדושה, ממעשים טובים. מזה הנשמה נהנית. היא לא נהנית מסנדוויץ'. צריך סנדוויץ'. כי אם לא, אני לא, אני מתפרק, אני לא מצליח לעשות כלום. ברכות הנהנים, בורא פרי עץ, בורא פרי אדמה, בורא פרי עץ. ההנאה החושנית היא הנאה נמוכה. הנועם האלוקי זה הנאה עליונה, שהיא לא דרך החושים. זה הנאה נמוכה. בתוכנם העצמי. הוא פה, כל זה הוא מקדים כדי להסביר למה הזיווג הזה של אליות וברבריות, של אליות, אלילות ותורה, מלבד שהוא ברברי, אבל הוא גם, הוא לא מבין עוד. איך אומרים? אכלת את ה... וגם לא. יש כזה סיפור. אם תאכל את זה, תקבל את זה. אכלת את הזבל וגם לא קיבלת את זה. למשל הזה. מה? יש ביטוי כזה. כלומר, הוא גם ברברי. אבל הוא לא זוכה לאושר. ולכן אתה רואה... זרקת את התינוק עם המים? לא, זה לא זרקתי את המים. אם אתה תאכל את הדג המסריח, אתה תקבל את, את המשהו. גם אכל את הדג המסריח, נכון? יש פתגם בזה. אם כן, אז הוא, זה לא נכון. הם שוקים בסוף לייאוש. בסוף שקו כל כך בייאוש שעשו כבר אידיאולוגיה של ייאוש. זה, הוא מדבר עליהם בהמשך, גם פרקים הרבה באורות הקודש. זה הבודהיזם.
הבודהיזם זה דת של יוש. הכל רע, הכל היה רע, הכל רע, הכל יהיה רע. בא הפילוסוף שופנאוור, שהוא גם מזכיר אותו, לקח את הבודהיזם, תרגם אותו למילים אירופאיות, אבל זה אותו תוכן. הכל רע. אז מה אתה מציע? הבודהיזם מציע להתאבד. אתה יכול להתאבד בלי להתאבד. איך עושים? יושבים ומתרוקנים מעצמו. אז אני כבר לא. הבנתם? אני מקווה שלא הבנתם, אבל יש עוד רעיון. לא ללדת ילדים. אנטינטליזם. לא ללדת ילדים. ואז הבעיה נפתרת. לא להרוג אנשים, חלילה. אבל לא ללדת ילדים. אז הבעיה תיפתר. לא יהיו יצורים סובלים. הוא אומר, זה לא הולך. למה? כי העולם הוא כל כך רע שהוא מלא מלכודות דבש. אתה בוגש בחורה, מתאהב, מתחתן, ילד. איזה עולם רשע, אתם מבינים? הבנתם? אני מקווה שלא. וזה משהו. אבל חיי התורה הם מתוקים בתוכנם העצמי. מה שנקרא תרבות הבידור. שדנים על זה הרבה בתנועות נוער. יש בידור מותר, יש בידור אסור. בידור, בידור, בידור. אבל תביא לי ספר על תרבות הבידור. אין. תביא לי איפה כתוב בגמרא, איפה כתוב? לא כתוב. לא היה דבר כזה. לא היה אצלנו תרבות בידור. אז מה היינו הולכים? כאלה? לא. לא היה צריך. לא היה צריך תיאטרון, לא היה צריך קולנוע, לא היה צריך טיולים. אמנם כתוב מטייל בסוכה, אז כל אחד מבין שמטייל בסוכה אין הכוונה טיול עם תרמיל גב ובמקום קטן. לא היה. מה, אז אף פעם לא צחקו? בוודאי שצחקו. אבל לא חרושת שלמה של תרבות בידור. האדם המודרני, מיעוט הזמן הוא עובד, רוב הזמן הוא מתבדר. בסופו של דבר, אומרים הסוציולוגים, מה שיקבע אופייה של חברה, זה יטיב הבידור. אז אני לא אמרתי שלא צריך לכתוב ספר בשביל בני עקיבא, על מה זה בידור כשר, מה זה בידור לא כשר. חשוב מאוד, אבל צריך לדעת שזה מצב דיעבד. זה בגלל שהוא לא מוצא את הנועם האלוקי בתוכנם של החיים עצמם. אז הוא צריך לחפש אותם החוצה, כן. אגב, מה עם אומות העולם? אולי לא היה בידור פעם. מה? גם אומות העולם לא היה בידור. לא, ודאי עליהם בידור. מי אמר לך שלא? אני רואה שאף פעם לא היית גוי. חשבתי, פה יש פה איזה גר צדק. ודאי עליהם בידור. תיאטרון, מקביאדות, לא מקביאדות, אולימפיאדות.
הרומאים אז עושים הפגנות, צועקים פאנם את קירקנסס, פאנם את קירקנסס, תרגום פאנם, לחם, קירקנסס, שעשועים, לחם ושעשועים. נו בוודאי, משחקים, חלק אכזריים גם, במסכת עבוד הזריות חתמות בית, הולך לבתי קרקסאות וזה, ובמושב ליצים לא ישב. מושב ליצים. אם אתה משחק פעמיים בשבוע, כדורסל, כדי לחזק את הגוף, כדי להתאוורר, בסדר גמור. אבל אתה יושב 100,000 אנשים, מסתכלים על ה-20 חבר'ה שרצים עם כדור, זה מושב ליצים. הכוונה זה ריק, זה שום דבר. זה שטויות. סיפרתי פעם הסיפור על הרב הירושלמי הזקן, ששאלו אותו אם מותר לשחק כדורגל בשבס. הוא אמר, ווסס כדורגל. אמרו לו, צריך לשים את הכדור ברשת. הוא אמר, שישימו ביום שישי. אמרו לו, אבל רוצים לשים בשבת. הוא אמר, טוב, אם זה בתוך העירוב, אפשר לשים בשבת. שישימו בשבת. לא, אמרו, אבל יש שמפריעים לשים. יש שמפריעים? כן. אז יגיד להם בעדינות, שלא יפריעו לשים. לא, יש שתי קבוצות. 11 שרוצים לשים את הכדור, ו-11 שמפריעים לשים את הכדור, ורוצים לשים את, שהם ישימו את הכדור ברשת אחר. הוא אמר, שיקנו להם שני כדורים ולשים. לא, הם רוצים אותו כדור. הוא אומר, איזה מזה, שויטה, פטור מן המצוות, איזה שויטה. זה סיפור אמיתי. כי החיים הם טובים. אנחנו לא צריכים לקרוא רומנים. כתוב בשולחן ערוך, שינזיין, תזיין. אל תקרא רומנים. מהספר אורות זה לא מעניין. זה מסובך קצת. חומש רש"י, מסילת ישרים. זה לא מעניין. גמרא זה לא מעניין. אל תקרא ספרים כאלה. אסור בשבת. אסור ביום חול. ספרי מלחמות. הוא הלך, הוא ירה. פרצי לבן פלשין בגלל. אל תקרא. זה כתוב במפרשים. בספר פסקי תשובות. אם אדם הוא בצער ובו עגמת נפש, שיקרא. החרדים, יש להם ספרים החרדים. בשביל ילדים. מלא, אקשן, ומלחמות, ומכות. לא, מכות אכזריות, מכות, אכזריות. אחרת, זה לא תופס. אז הספרני, הספרניות, אומרות, אני רוצה להוציא. אמנם זה חרדי, זה קשה, אבל זה מלא אקשן, וזה... בלי תוכן. מוסרי, רוחני, עמוק. אני אומר, תלוי מה החלופה. הילדים לא יקראו משהו. הם לא יקראו חומש רש"י. אז זו שאלה אחרת. אבל אני לא צריך. אני לא צריך ספרים עם רומנים. אני יודע מה שכתוב בכל הרומנים, אבל לא בגלל שקראתי אותו. בגלל שלמדתי ניתוחים, אז אני יודע בערך מה התוכן. אבל זה משעמם, זה ימדק. אז אדם, הוא לא זקוק לתוספת. החיים הם מתוקים כשלעצמם. איפה הבאג? למה למשל רק בגיל מבוגר יש יהודים שמגיעים ופתאום
היום מחפשים ומוצאים את הנועם האלוקי, וילדים קטנים שהיום, אתה יודע, בישיבות תיכוניות, בישיבות, קשה מאוד להסביר להם את הנועם האלוקי הזה. הם לא מוצאים, הם מתפקרים. אתה אומר, למה זה קורה בגיל אם זה נועם אלוקי, למה זה לא מתפקר? אבל זה הסברתי בהתחלה. כי חולים. ועכשיו, מי אמר שאצל המבוגרים זה יותר מאשר אצל הילדים? זה לא נכון. אצל הילדים זה יותר מאשר אצל המבוגרים. אחר כך מתקלקלים הילדים. תלך לבקר בתלמוד תורה. כיתה א', ב', ג', ד', איך הילדים זמרחים. אחר כך, חלק מחליקים כאן לכאן לכאן. זה לא נכון, המציאות היא הפוכה. הילד הקטן קבל חינוך טוב, הוא טוב, הוא מאושר. המלמד אומר, היום שיעור אחד יתבטל. עושים הפגנות. אחר כך, ההשפעה המקולקלת של החברה הורסת של העולם, מה שנקרא השפחה בישה של רוח הזמן. אז המצב הרבה יותר טוב אצל הילדים אשר אצל המבוגרים. וכל העניין של החינוך זה לשמר בגיל מבוגר את כל הרכוש של הילדות. מפי עוללים ויונקים ייסדת העוז להשבית אויב ומתנקם. יכול להיות שיש בן אדם שבגיל מבוגר הוא עושה תשובה, אבל על פי רוב זה לא כך. על פי רוב, ככל שהילדים גדלים, הם מדרדרים. אני רואה מפקד בני עקיבא כל שבת. ילדות. הילדות הקטנות, יש להם סמלות ארוכות עד הרצפה. ככל שהן יותר גדולות, הסמלה מתקצרת. ויותר גדולות, הסמלה מעל הברך. אני מלמד זכות, אין להם כסף, אז זה אותה סמלה. מה עם השמים של גדלים? זה כמו ביציאת מצרים, שניקח סמלות, אמרנו, ניקח סמלות לבנותינו. ולמה לא לנשותינו? כי סמלות המצריות של הנשים, באורך שלהם, זה מתאים לילדות שלנו. נראה, ניגר לילדות. אני רואה. לא, אני לא חוקר בדיוק פרטים כאלה, אבל זה מפקד. אז אתה עובר, מי אתה רואה את זה? עם הגיל, מתקלקלים. אז אולי כדאי להישאר ילד כל החיים. כן, כן. צריך להישאר ילד כל החיים. מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. וכל הדברים האחרים, לא למחוק את הילדות. להוסיף על הילדות. אבל אנחנו מתרחקים מהנושא שלנו. זה תוכנם העצמי. חיים שכאלה. יש תוכנית כזה ברדיו, חיים שכאלה. מראיינים בן אדם, מה עשית, מה, וזה. פגשתי מלכת אנגליה. הכל זה זוטות חסרי משמעות. אני יודע שזה קיים, כי פעם ראיתי תוכנית כזאת על הרב גורן. זה משהו אחר, זה הכל טהור וקדוש וחשוב. חיים שכאלה, מה זה חשוב? כל מיני שטויות. נתתי שיעור של ליל שמצאי שבת לחבר'ה, כיתה י' אחד, שואל אותי בסוף, מאיזה עדה אתה? אתה מרוקאי? כנראה בגלל המבטא.
אתה מרוקאי? אמרתי לו, תראה, הילדים שלי אף פעם לא ידעו מאיזה עדה אני. גם התפללתי פעם בכנסת, זה פעם זה, הם לא ידעו. אז הם לא... אז עכשיו יש לי נכדים, מרוקאים, אשכנזים, תימנים, אתיופים, הם לא יודעים, זה לא מעניין אותם. זה מה שחשוב אם אדם הוא מרוקאי. מרוקאי מאיפה? איזה שטויה. הוא אמר, איזה עדה אתה? עדה יהודית. חיים שכאלה. אז יש אנשים, כיוון שבארץ דופקים את הספרדים, החליטו במשרד החינוך לעשות פעילות גדולה לרומם קרנם של הספרדים. אז איך ילמדו על, על מופלטה ועל אוכל כזה? זה, זה הספרדים. תלמד, תלמד רמב״ם, הוא היה ספרדי, תלמד שולחן ערוך, הוא היה ספרדי. מזה עוגות של ספרדים שגורמים כאב בטן עוד יותר מהעוגות של אשכנזים. רק יש נס שאשכנזים עושים דיאטות מבוקר עד הערב ומשמינים, והספרדים אוכלים מהבוקר עד הערב ונשארים רזים. יש בזה סוד ביולוגי לא ידוע. אבל מלבד זה, וזה שטויות, וזה עוגות כאלה, עוגות כאלה. זה תרבות ספרד. הקיצור, אז חיים שכאלה אינם נכנסים בכלל שאלה. למה לחיות? בשביל מה לחיים? לפעמים אדם שואל שאלה, כל כך סובל, כל כך מסכן, כל כך... אז הוא שואל למה הוא חי. אבל מי שחי, חי על אור הידי האלוקית. הוא לא צריך תשובה. אין לו שאלה. הוא מאושר. לא אמרנו שצריך לעבוד את השם בשביל הנועם. צריך לעבוד את השם כדי לעבוד את השם. אבל זה הנועם העליון. גם כשיש מסירות נפש, זה הנועם העליון. כל ימי הייתי מצטער, מתי יבוא פסוק זה לידי? בכל נפשך אפילו נוטל את נפשך. והיו קוראים את בשרו במסריקות של ברזל, ולא היה צועק ולא... הנה סוף סוף, יש לו הזדמנות. זה לא מייסר אותו. שאלו אותו במדרש, מה, אתה מחשב? לא, אני לא מחשב. ולכל ימי הייתי מצטער וכולו. עד כדי כך, שאפילו מסירות הנפש, יש בנועם שאי אפשר לתאר. אבל כמובן, האידאל זה לא מסירות נפש להרג. כמו שהרב ציודה בירך את הפלוגה הדתית שהלכה לשחרר את כפר עציון, שתעשו קידוש השם גדול, לא במוות, בחיים. לנצח, זה קידוש השם יותר גדול. אבל לפעמים גם ככה. אז החיים הם נעימים. כל יום יוצא בארצות הברית ספר הדרך אל האושר. סימן שהם לא שווים. אני לא צריך להוציא כל יום ספר. יש לי ספר כזה. אפשר לקנות ספר תהילים. כתוב 80 פעם אשרי. אשרי יושב יתך. אשרי אמשי ככה לא. אשרי אמשי השם אלוקיו. אשרי תמימי דרך. אשרי איש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובמצב ישים לא יושב, כי אם בתורת השם חפצו. אשרי זה אושר? מה? אשרי זה אושר? זאת המילה, אשרי זה אושר. זה בעברית, אשרי.
אשרי זה מי שיש לו אושר, ככה אומרים עברית. אשרי. מלא, מלא. אשרי. הדרך אל האושר. אתם יכולים לקנות ספר תהילים. דרך אל האושר. טוב, למדנו רק שלוש שורות. למה? כי זה כל כך נעים, קשה לצאת. פעם, תלמידים ראו שהרב שלהם הוא כבר חודש על אותו דף בגמרא. הרב, כן, יש לרב קושי בדף? אמר לו, למה? לא יודע, שום דבר, התפזרו. שישה חודשים על אותו דף. טוב, באה משלחת. הרב, מי אנחנו ומה אנחנו לשאול שאלות? כי זאת, מה אתם רוצים לשאול? אנחנו אפר ואפר, אבל תורה היא וללמוד עושה. מה אתם רוצים לשאול? לרב יש קושי בדף? לא. אז למה הרב בדף הזה שישה חודשים? כי טוב לי בדף הזה. עבור לדף אחר, מי יודע מה יש שם. אני בדף הזה, צולל בדף, מלא פנינים הזירות מקרקעיתו, למה לי לעבור לדף אחר? אז שלושת השורות האלה, הן כל כך מתוקות, למה להמשיך? מי יודע מה מחכה לנו הלאה? מסוכן, לכן למדנו רק שלוש שורות. טוב. הוא אומר את זה אחר כך, להתענג זה מין כותרת. אחר כך הוא אומר, מה זה להתענג על השם? זה דבקות בשם, ואיך מגיעים לדבקות בשם, על ידי מצוות. הוא מסביר את זה אחר כך, בעוד שורות. אלא כל כך התענגת בשורה הזאת, שלא עברת הלאה, כי מי יודע מה יהיה אחר כך? נשארת, התענקת בזה, טוב. טוב, עד כאן. זה הרגשה שכאילו בגלל ההיסטוריה אז התרבות בעצם התגברה. לא הבנתי, בגלל ההיסטוריה, בגלל הרגשה עכשיו.